אני אקח בסוף את הקרפצ'יו, נראה לי, עם הפרמז'ן בצד. נשמע מעולה. לא, רגע, שנייה, אני מתלבטת. או את הקרפצ'יו, או את הסלט חלומי. נדיר, לכי על זה. או שבכלל אני אקח סושי. מאמי, נו מה, אתה עוד פעם עם הטלפון, עד שאנחנו סוף סוף יוצאים. אתה מכור לזה. אחר כך שאני אומרת לך שאתה מכור לזה, אתה לא מודה. והנה ההוכחה לזה. המחלה של המאה ה-21 היא התרופה לשיווק החברה שלכם. אדיט, סרטי פרסום ויראליים ממוקדי מטרה. סליחה, הנה. נגמר. טוב, בסדר. יו, מאמי, אתה לא מבין, הסרטון שלחו לי, איך שכחתי להראות לך? חכה, אתה תמות.